שלום חבר'ה, סרט חדש, יש פה שירותים קטן שרוצים במקום המקלחון, יש ילד קטן בבית, רוצים להתקין אמבטיה פה, אז אנחנו מתחילים את העבודה בשבירה פה של המקלחון, לראות מה נותר מהאינסטלציה, ואז נעשה פה אינסטלציה חדשה לאמבטיה, בהתקנה של אמבטיה, 1.40 מ', 70 מ', בואו נתחיל בשבירות. טוב, לא משנה, הבאתי איתי, אנחנו נסדר את זה. אז תפתח גם, תשבור פה גם יותר קצת החוצה, את הצינור הזה אנחנו נחתוך ונחבר אותו לשם. Да, да. Смотри, что там. Вот это вот, да.
נזזנו פה, חפרנו, הוצאנו את הזה, עברנו את הקופסת ניקוז שמאלה, שיהיה להם פה קופסת ניקוז עם מחסום ריח, כמו שאתם רואים. זה המחסום ריח של הקופסת ניקוז, שלא יוצא ריח לאמבטיה. פה גילינו שיש צינור של המזגן, זה צינור 32, אז עשינו לו פה חיבור למים שיוצאים לתוך הקופסת ניקוז. ועכשיו נחבר את האמבטיה. שכבר חיברנו לה תאביק, כמו שאפשר לראות, זה אמבטיה 140/70. הנה אני, אם אתם רואים את הסרטון הזה, תחשבו אולי להירשם לערוץ שלי, לתת לייק, לעשות שייר, לרשום משהו אם זה מעניין אתכם, כל הדברים הנחמדים האלה. אני אורי פז, עבודות אינסטלציה ושיפוצים, לא לשכוח. אז פה חיברנו תאביק לאמבטיה, עכשיו נחבר פה את הכל ביחד. אני תכף נראה לכם את כל התהליך, איך זה יהיה על שולחן. אתה קודם אתה מעלה כאילו כל פעם? הרבה סרטים אני מעלה. יש לי איזה סרטים. 120 סרטים יש לי. אתם רואים פה, זה היציאה של... אתה יכול לתנן על זה, בחיים אני מגיע לתנן. בבקש. פה אתם רואים את היציאה של המזגן, פה אני מדבר על הסרט שחיברנו אותו פה לחיבור של הקופסת ניקוז פה עם המחסום ריח הלבן הזה, והאמבטיה עם צינור ג'קוזי 40 שמתחבר לטי פה. שם מה שנשאר זה לפלס את האמבטיה ולעשות ביטול קיר חיצוני, להגביה טיפה את הקופסת ניקוז שם בשביל שתהיה בפלס עם הרצפה, ולעשות אמבטיה. נראה לכם בהמשך לעצור שלנו. קלקר מחוזק בדופן של האמבטיה עם קצף פוליוריטן בפלס, נותן את זה להתגבש, ואז על זה אני עושה את הקרמיקה. כרגע משלימים קרמיקה שם על הרצפה לקופסת ניקוז החדשה.